כל בני האדם הם בני תמותה, ומשהו הוא בן תמותה, משהו הוא בן אדם. האם זה מחייב את זה שמשה יהיה בן תמותה? פסוק, מה הכלל אמר שם? שכן או שלא? שכן. יפה, אז אני אומר שלא. נכון, צריך לעשות את זה מעניין. יפה, תסביר לי למה לא. אני אומר לך ככה, כל בני האדם הם בני תמותה. כן. והוא בן אדם. כן. כל בני האדם סופם למות? לא. והוא בן אדם. האם זה אומר שסופו למות? לכאורה, אפשר לומר שכן. כן, לכאורה, כן. זה נכון לכאורה. אבל איך אפשר להפוך את זה? אבל איך אפשר להפוך את זה מצד ההגדרה? מה שחשבתי בעקבות משהו. ש... בעקבות אחד ועוד אחד של שתיים? כן, כן. ש... שזה... כי לא שאלנו את זה. זאת אומרת, יכול להיות שהפלוני הוא לא רק אדם, יש לו עוד תכונה. נכון, אמרת נכון. מה הוא אומר? עכשיו תכף אתה נביא גם בזה איפה. קודם כל, מה הוא אמר? הוא אמר ככה, הוא אמר כל בני האדם הם בני תמותה. ומשה הוא בן אדם. זה משה גם הוא בן תמותה. זה הרגיל. הוא אומר לא, מה ההיפוך? כל בני אדם בני תמותה, אבל זה בתנאי שהם רק בני אדם. אבל אם יש מישהו שהוא בן אדם, אבל הוא זה שהוא בן אדם, יש לו עוד תכונה נוספת, נגיד שהוא בן אדם, אבל הוא גם אלוהים. הוא אדם, אבל הוא על אנושי, הוא מצאצא של מלאכים, לא יודע מה, אוקיי? אז הוא לא בן תמותה. זאת אומרת, האם יכול להיות שכשאמרו כל בני האדם, התכוונו לומר, בתנאי שהם רק בני אדם. נכון? זה מה שאתה אומר? נכון, נכון. יפה, אבל מה ההיפוך של זה? ההיפוך של זה הוא שכשאומרים כל בני האדם, אם אומרים כל בני האדם, לא יוצא... השאלה מה הפירוש כל בני האדם? כל מי שיש לו את התכונה הזאת ולא משנה איזו תכונה נוספת יש לו, או שאם יש לו את התכונה הזאת, בתנאי שאין לו תכונות נוספות. עוד פעם, בדרך כלל שאומרים כל, עוד פעם, השאלה למה התכוונו שאמרו כל. אם אתה אומר כל בני האדם בני תמותה, בתנאי שהוא נופל על הגדרת בן אדם, ולא על הגדרת אדם פלוס משהו נוסף. למה הוא כל? כדי להגיד לך שזה, אז תשאל כן, אבל אמרנו כל בני האדם. אני אגיד לא, אבל אמרנו כל בני האדם, לא במובן של לרבות את ההוא שהוא גם אדם וגם הלך, אלא לרבות את כל בני האדם, בתנאי שהם רק בני אדם. השאלה היא, כשאת אומר כל למה התכוונת, האם כשאמרת כל בני האדם, התכוונת להכליל את כל בני האדם, או להכליל את כל אלה שיש להם תכונת אדם. אם אתה אומר כל מי שיש לו תכונת אדם, אז עצם קיומה של תכונת אדם במישהו, זה מחייב איזה שהוא ימות. ואחר שאתה אומר, כל מי שיש לו תכונת אדם, אז הוא בן תמותה, אז מחויב, מצד ההגדרה, שאם מישהו יש לו תכונת אדם, שהוא ימות, כי... זה שהוא גם בן אדם זה מחייב את זה שהוא ימות. מצד שני אתה יכול להגיד שכשאמרנו כל בני האדם סופם למות, לא הכוונה כל מי שיש לו תכונה, כל מי שהוא יש לו את המאפיין של בן אדם, אלא כל מי שהוא אדם, במובן שאדם, אבל אם הוא אדם פלוס עוד משהו, אז הוא לא ימות. אתה מבין את הכוונה? זה לא מסובך כל כך. כן, אבל אני יותר חשבתי מצד משה, שמה כאילו לא סגרתי את ההגדרה. שמה? כי במשה יכולה להיות... במשה כן יכולה להיות תכונה נוספת מזה שהוא אדם. זה שאמרתי שמשה הוא אדם, זה לא חייב... אתה הבנת מה אני אמרתי? לא כל כך הבנתי, אבל... אתה מדבר על ההגדרה של בני אדם. נכון. לא עסקת כל כך על ההגדרה של משה שהגדרתי אותו כאדם. זה לא משנה. אם כשאמרנו כל בני האדם, התכוונו לומר, יש שתי פירושים למה אפשרי כשהתכוונו לומר כל בני האדם סופם למות. אפשרות אחת לומר, כל מי שהוא בן אדם, סופו למות במובן של עצם זה שאתה אנושי, או גם אנושי, סופך למות. השאלה, האם זה גם או רק? זאת אומרת, אם אתה אומר, אתה יכול להגיד כל מי שהוא בן אדם, אבל עצם שאתה גם בן אדם, מחויב שתמות, אתה יכול להגיד לא, אני אומר שאתה רק בן אדם מחויב שתמות, שאלה מה הפירוש של הזה? אבל אם כשאמרנו כל מישהו גם בן אדם סופו למות, אז מחויב שמשה ימות ולא משנה מה. אם כשאמרנו כל מישהו רק בן אדם מחויב שסופו למות, אז זה אומר שמשהו בן אדם, זה אומר שהוא רק בן אדם, אולי הוא בן אדם פלוס עוד משהו אחר, אז לא מחויב שהוא ימות. כאילו, לכל כלל, עוד פעם, אם אני אומר לך משהו, כלל לא יוצא מן הכלל.
אז זה מחייב שהם יוצאים מן הכלל, מצד ההגדרה. אבל השאלה, האם, השאלה מה המהות של הכלל? האם הכלל מכליל בתוכו את כל מי שעונה להגדרה הזאת, או את כל מי שעונה רק להגדרה הזאת? אם תגיד שהכלל מתכוון לומר כל מי שעונה רק להגדרה הזאת, אז זה שמישהו עונה להגדרה הזאת, זה לא מחייב שהכלל עושה עליו, כי אולי הוא עונה להגדרה נוספת. אבל אם תאמר, הכלל אומר כל מי שעונה גם להגדרה הזאת, אז כל מי שעונה להגדרה הזאת, מחויב שווה חל עליו, כי הוא עונה לפחות גם להגדרה הזאת. אתה ראית? כן. מה הבנת? כאילו, אם אני אומר כאילו, התכונה הזאת שייכת, התופעה הזאת שייכת רק בנשימי, במי שנמצא בו רק התכונה הזאת, או האדם מוגדר, מי שיש לו רק את התכונה הזאת, אני חושב שזה יותר נוח לי. אז ממילא, גם כשאני מגדיר את משה כאדם, אז זה מחייב שזה מחייב את זה שמשה מקבל את כל התכונות האדם, או לא שאני מאדם. אז זה למחר את המסקנה, הוא גם בן דמותה. אבל אם אני מגדיר אדם, אבל יכולה להיות תכונה נוספת, הוא יכול להצטרף גם לאדם תכונה נוספת. מה מהות הדבר? מה מהות הדבר? האם כשאתה אומר כל מי ש... האם אתה מתכוון לומר כל מי שעונה גם להגדרה הזאת או רק להגדרה הזאת? אם אתה אומר כל מי שעונה גם להגדרה הזאת, אז כל מי שעונה גם להגדרה הזאת, זה חל עליו. אבל אם אתה אומר כל מי שעונה רק להגדרה הזאת, אז אתה אומר, כן, זה שחל עליו הגדרה, זה לא אומר שזה, זה לא אומר שזה רלוונטי לגביו, כולה יש עליו הגדרה נוספת. כן. אתה מבין? ולכן, אם לא נאמר אם זה גם או רק, אז אי אפשר לדעת. תלוי, למה התכוון המשורר? הבנת? כן, עכשיו אפשר משהו? באיזה עוד משהו? על זה. כן, על זה. כן. אבל כשבדקתי את זה מבחינה מתמטית, זה יצא לי שזה כן צודק. מתמטית, אני אומר ש-X שווה Y. אחר כך אני אומר שנגיד X שווה 5. אז בהכרח ש-Y שווה 5. נכון. למה? כי שווה זה רק. אז למה זה מוכרח? כי שווה זה רק. שווה זה רק. כשאמרת שווה, זה רק. שווה פירושו רק. זה שווה רק זה, וזה שווה רק זה, לכן זה שווה לראשון. אתה עקבת אחרינו? מה אתה ראית? זה מוזר קצת, זה כאילו... מוזר לך אתה מתכוון? מוזר לי, כן. אוקיי. דבר. סתם חשבתי על העניין הזה שהוא קלאס ואובג'קט, שכאילו אם רואים שכל האובייקטים תחת הקלאס הזה יש להם תכונה X, אז אתה אומר כן, אבל אולי האובייקט שייך לעוד קלאס, משהו כזה. אבל האובייקט שייך לעוד משהו נוסף. זה מוזר, אבל אם הוא תחת הקלאס הזה, הקלאס הוא מהות האובייקט. אבל זה לא מחויב, לא? זה מחויב? זהו, זאת השאלה. אם זה מחויב, אז זה מחויב של כל בני אדם, שמשה הוא בן תמודה. אם זה לא מחויב, הוא יכול להשתהל. אבל לצורך העניין, איפה זה קיים? נגיד במחשב, נגיד שיש לך קובץ, נגיד? ויש לך לדוגמה, נגיד, קובץ בתוך תיקייה, ותיקייה בתוך עוד תיקייה, ותיקייה בתוך עוד תיקייה, וכו' וכו'. ונגיד שלתיקייה אחת אתה אומר, מותר רק למשתמשים מסוג מסוים להסתכל. אבל בתת תיקייה אתה אומר, שנגיד שליותר משתמשים מותר להסתכל, ויש קובץ שנמצא בתוך אחד מהם. נגיד, יש לי קובץ, תיקייה ותיקייה. עכשיו, בתיקייה הזאת אמרתי, רק לאיציק מותר להסתכל. בתיקייה הזאת אמרתי, לאיציק ולמשהו מותר להסתכל, והקובץ נמצא בתוכם. מה יקרה? משהו יוכל להסתכל או לא? מה המחשב אומר? במחשב הוא לא יוכל להסתכל. למה? כי במחשב זה הולך לחומרה. אם אמרנו שאם באחת מההיררכיות אמרנו שאי אפשר, אז אי אפשר. אלא אם כן, יש במחשב אופציה שאומרת לו, תקשיב, תבטל לי את ההורשה מלמעלה, תתחיל את זה מחדש, תתחיל את הספירה מהרמה הזאת ומטה, לדוגמה. אתה מבין? שזה כן, שזה דומה לדבר. אבל אם אתה רוצה לדעת מה אני, שאלה במחשב זה ככה, כי במחשב החליטו להחמיר, אמרו, תקשיב, אם מישהו אמר שעדיף שלא ייגע, שאף אחד לא ייגע, אם אתה רוצה, תיתן לו הרשאה, עדיף שיהיה פחות הרשאות מאשר שיותר הרשאות. אבל לעומת זאת, מצד האמת שמישהו אומר לך כלל, איך אתה יכול לדעת למה הוא מתכוון? אתה לא יכול לדעת. טוב, הבנו? כן.
מה זה אומר? שמה השכל שבדבר? בוא נמצא את השכל שבדבר. מה השכל שבדבר? איפה זה רלוונטי אליך הנושא הזה? לדוגמה, כל דבר שהוא צורה, יש לו חיסרון. אבל יכולה להיות צורה, ו-X הוא צורה. האם זה מחייב של-X יהיה חיסרון? לא. למה? כי אתה יכול להגיד, כל דבר שהוא צורה יש לו חיסרון, אבל זה בתנאי שהוא רק צורה. אבל אם הוא יכול להיות גם מהות, ולמה הוא אותן חיסרון? אז מה יקרה הדבר שהוא גם צורה וגם מהות? אז אתה יכול להגיד שאין לו חיסרון, אתה יכול להגיד שיש לו חיסרון.